מורה ועמותי פרשת מקץ, פליש הפטרה. ויהי מכן שנתיים ימים ופרעור חולם והנה עומד על היהור והנה מן היהור עולות שבע פרות יפות מראה וביעות בשר ותראינה ברחו והנה שבע פרות טהרות אורנות ההרן מן היור, רעות מראה ודקות בשר ותעמוד נא, עץ אל הפרות על שפת היאור. ותוכלנה הפרות, רעות המראה ודקות המסר אל שבע הפרות, יפרות המראה והבריאות. וייגז פרעה ויישן, וייחלום שנית ואינן. שבע שימבולים עולות, בקנה אחד בריאות וטובות, והנה שבע שימבולים, דרקות ושדופות, קדים סומכות אחריהן, ועל תבלען הדקות, אין שבע שימבולים הבריות והמלאות, ויקרס פרעה, והנה חלום ויהי. V'boker v'antim pa'em rucho V'yishnach And Et kol har tumem yisraim Et kol har chamea V'yisaper paro la'em et halomu V'en poter otam lefaror V'yidaber ani مزكير هيوم بغون كسفر بدف وينتن اوتي بمشمار بيت سارة بحيم وانت سارة اوفيم ونحل ما حنوم בלילה אחד אני והוא איש, כפתרון חלומו חלמנו, ושם איתנו, נהר העברי, עבד לסר אטבחם, ונספר לו ויפתור לנו, את חלומותינו איש, כחלומו פתר, ויהי.

ויאמר ברור אל יוסף, חלום חלמתי, ופוטר אין אותו. ואני שמרתי עליך לאמור, תשמע חלום לפטור אותו. ויאמר יוסף אל פה לאמור. בנעדי אלוהים יענה את שלום פרעה. שני. וידבר פרעה אל יוסף החלומי, הנה עומד על ספרת היור והנה מן היור עולות שבע פרות, בריאות בשר, ויפוד תואר, ותראיינה ברח והנה שבע פרות אחרות עולות אחריהן. דלות ורעות תואר, מעוד ורקות בשר נוראי תכהנה, בכל ארץ מצרים לרוע, ותוכנה הפרות הרקות והרעות את שבע הפרות הראשונות הבריאות ותבונה אל קרבנה. ואין אינו דארקים ואין קרבן אמרי אין רם כאשר בתי חילה ואי קרס ואין אין בה חלומי שבע שימבונים עולות בקנה אחד מלאות וטובות והנה שבע שימבונים צלומות דבקות של רופות חנים סומכות אחריהם ואל תבלענא השמבונים הדקות את שבע השמבונים הטובות ואומר חתומים ואין מגיד לי ואומר יוסף אל ברו חלום ברו אחד הוא את אשר אלוהים עושה הגיד לפרעות שבע פרעות הטובות שבע שנים הנה ושבע שימונים הטובות, שבע שנים הן החלום אחד הוא, ושבע עברות הרקות והרעות, העולות אחריהן, שבע שנים הן ושבע השימונים. הריקות, שילפות חדים יהיו שבע שנערב הוא הדבר פרו, אשר דיברתי על פרעה, אשר האלוהים עושה, הראה את פרעה, הנה שבע שנים באו הצבא הגדול בכל ארץ מצרים, ותרמו שבע שנערב אחריהן, ונשכח כל הסבה בארץ מצרים, וכי לה את הארץ, ולא ייבדע הסבה בארץ מפני הרעב ההוא אחריכן, כי כבד הוא מאוד, ואני שנות, אה חלום אל פרעו פעמים. כי נכון הדבר מעם האלוהים, ומה העיר האלוהים לעשותו? ועוד תהיה רפרעו, איש נבון וחכם ושיתהו על ארץ מצרים יעשה פרעו, ויבחן בגדים על הארץ, וחימש את ארץ מצרים בשבע שני הסבר, ויכמסו את כל אוכל השנים הטובות הבאות האלה והסברו בר תחת יד פרעה אוכל בערים ושמרו והיה האוכל לפי קדון לארץ לשבע של נהריו אשר תהיינה בארץ מצרים ותיכר את הארץ ברעב ואין טוב הדבר בעיני פרעו ובעיני כל עבדיו ויאמר פרעה על עבדיו אני מסר לך איש אשר רוח אלוהים בור ויאמר פרעה על יוסף אחרי הודיע אלוהים עוד אותך את כל הזאת אין לבון וחכם כמוך אתן <תתת> תהיה על בנתי ועל פינך יישך כל העמיר רק הכיסא יחדל ממכה ויאמר פעה יוסף ראה נתנתי אותך על כל ארץ מצרים ויסר פעה את טבעתו אומר על ידו ויינתן אותה על ידו ספרי את בשותו ברדשש ויעשם רבית הזאב על צווארו וייאר כבונתו, במחכבת המשנה אשר לו, ויקראו לפניו אברך, ונתון אותו על כל ארץ מצרים, ויאמר פרעה, אל יוסף אני פרעה, ופילת אחד וירים איש את ידו, וידרח לו בכל ארץ מצרים. ויינתרפו את שם יוסף, שפנת פניה, ויינתן לו את אסנת בת פונטיפרה, כהן העונשיה וישרי יוסף על, על ארץ מצרים, ויוסף בן שלושים שנה בעומדו לפני, פרעה מלך מצרים. ויסע יוסף נפני פרוע יעבור בכל ארץ מצרים ותרס הארץ בשבע שנעשווה נכמסים ויגבוס את כל אוכל שבע שנים אשר היו בארץ מצרים וייתן אוכל בערים אוכל סדר, אשר סביבותיה נתן בתוכה, ויזבור יוסף באהר, ככל הים הרבה מאוד עד, כחדל נספור כן מספר, וליוסף יולד, שנאבנם בטרם טרור שנתריו, אשר ילדנו אסנת בת פונטיפרה כהן הון.

ויירב בכל הארץ ובכל ארץ מצרים, היה נחם, ותירב כל ארץ מצרים, וייסעק עם, אל פרעה לנחם, ויאמר פרעה, לכל מצרים, לכו אל יוסף, אשר יאמר לכם תעשו ברעביה. על כל ארץ, על כל פני הארץ. ויפתח יוסף את כל אשר בהם, וישבור מצרים, ויחזק הרעב בארץ מצרים, וכל הארץ. באו מצרים, ישבור אל יוסף, כי חזק הרעב בכל הארץ, ויער יעקב כי יש שבר במצרים. ויאמר יעקב לבניו למה, תתראו ויאמר הנה שמעתי, כי אין שבר מארץ מצרים רדו שם, וישברו לנו משם, ונחיה ולא נמות. וירדו אחי יוסף, עשרה לשבור בר במצרים, ואת בנימין אחי יוסף. לא שלח יעקב, אל תהב, כי אמר פניקה אינו אסון. ויבואו בני ישראל לשבור בתוך הבאים כי היה הרב בארץ כנען ויוסף. הוא השליט על הארץ, הוא המשבר לכל העם הארץ. Oi, avô, ah, hein, Yosef, ah, ishta, havô, no, ap, ayem, asa, oi, ar, Yosef, fete, hava, yak, tnan, ker, adem, oi, daber, intama, canso, آليه من أين بت بتيم ويوم غو ميرسكي نعاني شبو يوسف تي حافهم لو ويذكر هو ويسكو يوسف إت أحنوت أشيل حنان لهم ويوم غنم ميرجني متملي أوت إتغبط أغز بانتيم ويوم غو إلا فلواتوني وعبادي خباه ونشبو أوخل كل בני איש אחד נענו, כן אם אנחנו לא היו עבדיך מרגלים. ויאמר עליהם לא, כי עבד הארץ באתם נראות ויאמרו, שנמאסר עבדיך האחים, אנחנו בני איש אחד בארץ מתנן. והנה הקטון תבינו, היום האחד איננו. ויאמר עליהם יוסף, אשר oh, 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 oh", דיברתי עליכם. לאמור מרגנים אתם בזאת בחנו חיים פרעים תנסו מזה, כי אם בבוא אחיכם הפטון הנה. שינחום מכם אחד, וייקח את אחיכם, ואתם יעשרו, וייברכנו דבריכם, האמת איתכם, ומלוכם פרעה, כי מרגלים אתם, ויאסוף אותם, אל משמר שלושת ימים, ויאמר עליהם יוסף, ויאמר שנשיש לו תעשו ויחיו, את האלוהים. אני <הדיאח> ירא חמישים. אם כנים אתם אחיכם אחד יסם ואת משמרכם ואתם לכו אבי שבר רעבון בתיכם ואת אחיכם אף קטון תביאו אליי ואהיה אמנון ולא תמות ויעשו חן ויאמרו

ראובן אותם לאמור, הלוא אמרתי עליכם לאמור, אל תחטו ולא שמעתם ורמדמו אינני נדרש והם לא ידעו, כי שומע יער יוסף כי המליס בנותם וייסוב מעונם, וייבכו, ויירשום עליהם, ויידבר עליהם, וייקח מיתם את שמעון, וייסעו אותו לעיניהם, וייסב יוסף, ויימנו את כליהם, בר ולהשיב כספיהם, איש אל שקו ויתת להם, סדה על הדרך, ויעש להם כן.

هاي نها أغنس إتانو قشوت <applause> وين تنو تانو مكي مغجل متان أغنس وأنو مغلاف كني ما نحنو لهينو مغجل مشني مع الصغة أنا أحنو أحيم أي حاد ننو بأقاتون هايوم تفينو بأسكنان ويوم مغلينو אי אפשר לאדוני הארץ בזאת אין דע כי חינים אתם אחיכם האחד אניחו איתי ואין דעבו לבתיכם כחוואניחו ויביאו את אחיכם הקטון אליי ואין דע כי לא מרגלים אתם כי חינים אתם את אחיכם אתן לכם ואת הארץ תסערו

ואת בנימין תיקחו עלי היכולנה. ויאמר ראובן אל אביו לאמור את שני בני תמיד תמנו אבינו אליך. תנאו אותו על ידי ואני אשיבנו אליך. ויאמר לא ירד בני עמכם כי אחיו מת. והוא לבדו נשאר, וכרעהו אסון הבדרך, אשר תלכו בה, והורדתם את צוותי, ביחון שעולה וערב כבד בארץ ויהי. כאשר קינלו לאכול את השבר אשר הביאו ממצרים, ויאמר עליהם אביהם שובו. שברו לנו מעט אוכל, ויאמר אליו יהודה לאמור, ארד ארד. בנו האיש לאמור, תראו אופני, בלתי אחיכם איתכם, אם ישך משלח את אחינו איתנו נרדה, ונשברה לך אוכל, ואם אינך משלח לא נרד.

לנו, למולדתנו, נמור עוד אביכם חי, איש לכם, אה, ונגיד לו, על פי הדברים האלה, הידוע נדע כי יאמר הורידו את אחיכם, ויאמר יהודה, אל ישראל אביו, שלחה נח, איתי מלך קומה ונלך. ונחיה ולא נמות, גם אנחנו גם אתה, גם טפלו, אנוכי ערבנו, מידי תמרשנו אם לא אביא אותי בניך, ואין סבתי בנפניך, וחטאתי נכה. כל הימים כאילו להתממנו, כי עתר שבנו זה פעמיים. ויאמר עליהם ישראל אביהם, אם כן, איפה זאת עשו כהום מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש לא מנחה. מרד צורי ומעד דבש נכות ועלות בוטני ושחדים וכסף משנקחו ואתכם ואת הכסף המושב בפי המתיחותיכם תשיבו ואתכם אולי משגה ואת אחיכם קחו וקומו שובו אל האש ואל שדי ייתן לכם רעמים לפני האיש ושילח לכם את אחיכם אחר ואת בנימין ואני כאשר שכרתי שכלתי ויקחו האנשים את המנחה הזאת ומשני כסף לקחו וידם ואת בנימין ויקום וירדו ישראל ויעמדו לפני יוסף. שישי. ויאא יוסף יטעם את בנימין ויאמר לאשר על ביתו אבין את האנשים הביתה וטבוח טבע ואכן כי תהיה יאכלו האנשים בצהריים ויעש האיש כאשר אמר יוסף ויביר האש את האנשים בית יוסף ויראו האנשים כי הובאו בית יוסף ויאמרו על דבר הכסף השב בהמתיחותנו בתחילה אנחנו מובאים נתגולל עלינו, נתנפל עלינו, ולקחת אותנו לעבדים את חמורנו, וייגשו אל האיש אשר על בית יוסף, וידברו אליו פתח הבית, ויאמרו בידו נהרות ירדנו, בתחילה לשבור אוכל, ויעיר, כיוונו אל המלון.

שלום לכם אל תיראו אלוהיכם ולא אביכם נתן לכם אתמול במתאותיכם כספינכם הבא אליי ויוסרי עליהם את שמון ויביא האיש את האנשים ביתה יוסף וינתן מים ונחסור ארלם וייתן מספור לחם הוריהם, וי את המנחה, עד בו יוסף וסעו רעים, כי שם וכי שם, יאכלו לחם, ויבוא יוסף הביתה, ויביאו לו את המנחה אשר בידם הביתה, וישתחוו לו ארצה, וישאל להם לשלום, ויאמר השלום. אביכם הזקן אשר אמרתם ארדנו חי ויאמרו שלום לעבדך נאבינו ארדנו חי ויכחדו וישתהוו וישא עיניו וירא את בנימין אחיו בן אמו ויום הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי ויאמר אלוהים יחננך בני שביעי שם שינו וי מהר יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו וי בקש לבכות ויבוא חדרה וייפגשמה ויירחס פניו וייעשה וייאמר שימו להם וישימו לו לבדו ביניים לבדם ולמצרים האוכל נמיתו לבדם כי לא יאכלו למצרים לאכל אין תא עברים להמה כי תוהה היא למצרים וישבו לפניו הבכור כבכורתו, וישא כסחירתו, ויתמהו האנשים איש אל רעהו, ויישא מסעות בין פניו, עליהם, ותרב מסעת. בנימין, ממסעות כולם, חמש ידות וישתו וישקרו האמור, ויישא את אשר על ביתו לאמור. מלא תמתחות האנשים אוכל כאשר יוכלו נשאת וישים כסף איש בפי המתחתו ואת גביעי גביע כסף תשים בפי המתחת הקטון ואת כסף שמורי יעס כדבר יוסף אשר דיבר הבוקר הור وها أنا شيم شلحو هما إيم هم تعير لو إرحيكم ويوسف أما غناشي كوم غيدو فحاخي ها أنا شيم وَيَمَرْتَ ويا مختام لا شلمتم غاطا حتوفا قالوا زي אשר ישתה אדוני בו והוא. נחש שנחש בו אביעותם אשר עשיתם, ויסירם, וידבר עליהם את הדברים האלה, ויאמרו אליו למה. ידבר אדוני כדברים האלה, חלילה לעבדיך, ויעשו כדבר הזה, הן כסף. אשר מסענו בפי המתחותינו, אין שיבונו עיניך מארז כנען, ואיך נרנוב מבית אדוניך כסף או זהב אשר אם עשה איתו, מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לדוני לעבדים. ויאמר, גם אתה כן דבריכם כן הוא אשר אם עשה יהיה לי עבד, ואתם תהיו נכיהם. ויאמרו

voilà pour ne pas terminer mal, on rajoute, on a l'habitude de donc, donc couper avant avant. Euh, avant Machlim, pour faire Machlim ma séparé de, de, de Samour, donc ce qu'on a l'habitude de faire comme ça, de faire deux montées je viens c'est-à-dire Samour et Machlim, c'est mieux de rajouter un verset pour bien terminer, pour ne pas terminer sur une mauvaise note, que les, que les frères, ils ont déchiré leurs vêtements, et que chacun est monté sur son cheval, et ils sont revenus dans la ville, donc il vont mieux rajouter un verset et aller jusqu'à Vayipenu les Fanav, Voilà.

il y a à v'être v'être à et la Voilà, Miket. Le mois d'hôtel, je voudrais rappeler que c'est très très rare que Miket, c'est pas la parachute de, de hanouka c'est très, très exceptionnel cette année. C'est vraiment une année d'exception. On a beaucoup d'exceptions, beaucoup une, une année, ben, remplie de l'achat, remplie de l'imout la Torah, d'études la Torah, euh, parce que déjà on a donc euh, voilà miketz qui tombe pas à Hanouka, alors que c'est très très rare. Après on a pourim, euh, asarab et tevet, pardon, le 10 tevet qui tombe vendredi, c'est la semaine prochaine. Ça aussi c'est c'est très c'est pas du tout courant. Après on a pourim qui tombe vendredi. Et qu'en Israël, il y aura trois jours de Purim, ce qu'on appelle Purim et Shulach, et une partie des mitzvot, qu'on fera, donc, euh, qu on fera euh, vendredi, une partie samedi, et une partie dimanche. On expliquera quand ça sera, ben, j'aime le temps. Et en plus, on a en plus cette année le, la veille de Pesach qui tombe, Shabbat. C'est vraiment une année forte, mm -hmm. on a la chrote, que ben, Ashem que celui moudé à la qu'on va faire, ça nous amène beaucoup de brachot, beaucoup de haslachah, pour tout le clan d'Israël. Amen. וואלה, הנה הפטרה קרפיט חר ארמו, אור פרופיל דו-יוק הזה, פולורגיסטרי, ויכה שלמה והנה חלום. ויכה שלמה והנה חלום, ויבוא ירושלים, ויעמוד לפני אהרון אמברנט אדוני, ויעל עונות ויעש של עמים, ויעש משתה לכל עבדיו, אז תבואנה. شنتا يم نشيم زنوت نمين خوات عمود فناف واتو أحد بيادوني أني وإنشاء زوت يوزفود بفا انتحاد وإلي <سؤال> دايما ببا يتفايي بأي يوم أشري شيني ننتي واتيند جم جام جم ونحن يهداف إنتا إنتانو ببا زونتي שתיים אנחנו בבית, ויעמוד בן האישה זאת לילה, אשר שרבה עליו ותקום, בתוך הלילה ותיקח, את בנימסטי ומטחה ישנה, ותשכיבהו בחקרה, ואת בן המת השכיבה וחקרה. وانكم بابوكر لنكت بني فيني بني مت فايت بنين نافا بوكر وين ويا فين يا شاير وتومر ان شاء احيغ بني احي وبني خمت وين زون بني خمت وبني وفني احي وتدبرنا لفني همينك ويوم همينك זאת אומרת, זה בני אחי ובנך אחי וזאת אומרת, לא כי בנך אחי ובני אחי. ויאמר המלך כחולי ערב, ויביאו הערב. לפני המלך, ויאמר המלך יזרור. انت ينادى حيني شتايم اوتنو انت حسني احد و حسني حد و انتو مغايشا بنا احاي الى ملك كي نخمغو حمي عن بنا و انتو مغ بي ادوني تنونا انت ينادى حي و انت ميتو וזאת אומרת, גם נרם לך, לא יהיה גזור, ויען המלך, ויאמר, תנו לה את הילוד, החיימת לא תמיתו, אימו, וישמעו חון ישראל, את המשפט אשר שבת המלך, ויראו מפני המלך, כי ראו כי חוכמת אלוהים, בקרבו לעשות משפט, ויהי המלך שלמו מלך. על כל ישראל גועננו, אדוני צבאון שמו קדוש ישראל.